אתכם חברים, פה ישראל קלאש ועוד סרטון חדש. כמו שאתם רואים, אני... וואו, עוברים פה. זה אני. בשמי, קוראים לי עידו שלא ידעת בכלום. אני אראה לכם. פאקינג TV רויאל, שזה ממש משמח, ובקרוב אני מחפש, אני צריך לקבל ואמן די טובה, אז כן, קבלו את המשחק. אני לא מאמין שנכנסתי איכשהו, לא שמתי לו שהוא התחיל. תסתכלו, לא, הוריד לי מיליון, הייתי עצבני, לא שיחקתי בכלל טוב בהתחלה, כי ישר אמרתי וואי, למדון זה וזה. הושרתי לו נראה לי 200 ומשהו חיים, למה לא טועה, הושר ל100, שם לי רוקט וזה. עכשיו תראו, שימו לב, הורדתי לו את זה, אמרתי אני חייב לעשות כאן משהו וזה, התחלתי לעשות לו פוסט וזה. קיצור, הורדתי לבניין, שימו לב לדקות האלה, איך, כאילו, חייתי אולי יש מצב, אמרתי וואו זה מצב טוב זה וזה. תסתכלו, 224 ואני קצת מכה של פרינסס. מה זה מעצבן זה? מאוד עלי 100 בת כלבה. וואי! הם לא מפסיקים לחפור לי עם הזבל. אתה רוצה? לא רוצה. לא מעוניין גם. שתוק הקויה. לא רוצה להצטרף לכלל. מסתרגים, יו אללה. כי עכשיו נסתרם את החיים. הם ממשיכים לבוא. זהו, נכון? אמא, שמכם! אני צריך לשבת. אוקיי. יש לי כסף. איך הייתה תקופה? טוב, נסתה. וואו, איזה מזל. מקום שלישי. הכי טוב. אני לא נכנס לקלן הזה. סתם חרטאות. תבינו שאני לא רוצה. וואו. גיגרוס. גרס ועתק. יופי, זהו. מה רוצה? רק פתחת! סקונה. בוא נדבר בעברית. הלו. שול. שלום. היי. פעם. יופי. תן לי בן. ביי. תפסיק לחפור. תסתכלו רגע. תחת על זה. רגע. תודה גליץ'. ביי.